בשנים האחרונות ההסתדרות פתחה את השערים למען הגמלאים במדינת ישראל. כולם נמשור עכשיו. לעובדי העמותה שעושים עבודתם נאמנה יום יום, שעה שעה. אלי אור שלי שייך, מקרניך הגדולות תלמד לזרוח, ואם עליי לזרוח. אלי אור שלי שייך, מקרניך. היה דוס פואן. כל הכבוד לעמותה. בלעדיו לא היינו קיימים. זה אהוד סרפיאן. אריאל יעקובי, אני רוצה מפה להודות לו בשמי ובשמכם על העשייה שלו, על המאבק שלו למען גמלאי המדינה. הצוות של הקלאב הוטל. אתם עושים בית ספר לתיירות במדינת הארץ. אוכל מעולה, אני ממליצה לבוא כל שנה. מדהים, תודה רבה על כל מה שאתם עושים למען הגמלאים. אני רוצה להגיד תודה רבה לעמותה ולאהוד שהוא כל כך דואג והחזרתם אותנו לחיים.